אני אתחיל דווקא מהצד של היזמים, כי תמיד עדיף להתחיל מהצד של הקשיים, מאשר אלו שמערימים את הקשיים. יותר נוח. נדב, אתה בתפקיד שלך, כמדומני, כמה שנים? שלוש, אוטוטו. פעם ראשונה שנתנו לך דף ואמרו לך, הולכת להיות טורבינת רוח פה ושם. מתי זה היה? שנתיים. ומאז, עד היום, אתה יכול קצת לספר לי על חלומות הרוח שלכם? קודם כל, תרשה לי, אני אתייחס ככה בקצרה לדובר שהיה לפניי. נראה לי שלהגיד שדברים לא מתעכבים, אבל אתה רואה שלמעלה מ-50% בתהליך, שלא ברור מה המשך של התהליך ומה זה אומר. לא יודע, לי זה היה נראה מוזר, אבל... בלמס. נראה לי, בלמס, ומעיד קצת על התחום, התחום כולו בתהליך. אוהב מאזין. זה התירוצים הביטחוניים, אבל אין ספק שמשרד, שקודם כל אני חייב לציין, שלא היה קל להביא את הדובר שהגיע לפה, במשרד הביטחון, וצהל כן עושה צעדים, ועצם העובדה שהם באו לדבר, ובאו להציג מצגת, תאמין לי שזו התקדמות. אז כן. כבר מגיע להם שפו על זה שהם שלחו בעל תפקיד, ויש להם בעל תפקיד שמתעסק בזה, אז ישנה התקדמות, אוקיי? אמנם לא לפי הלוז שאתם רואים, אבל ישנה התקדמות, ויש נכונות מאוד גבוהה לדעתי, מצהל לנסות לפתור את הדברים בהחלט מההיבט שלהם, אוקיי? אז הדברים מתעכבים, תגיד תודה שגם יש מישהו שיכול להגיד שדברים מתעכבים. אז קודם כל כן, יש התקדמות. לצערי, אם נבחן ככה, נלך לתחילת הדברים שלך, ואם אני בוחן את תחום הרוח לעומת תחום הפיווי, שזה תחום שאנחנו פעלנו ועדיין פועלים בו, אז חבלי הלידה הם משמעותית יותר קשים. אגב, גם יותר יקרים, זה מהזווית שלנו כיזמים, אי אפשר להשוות פיתוח של רוח לפיתוח של פיווי. לא מבחינת הקשיים שאתה עומד מולם, לא מבחינת העלויות, ולא מבחינת מה שאתה נדרש. וגם תחום הפיווי התחיל בישראל מאפס, לצערי אנחנו חשבנו שבתחום הרוח לאור לקחים ולאור מסקנות שעלו מתחום הפיווי הדברים ילכו קצת יותר מהר, לצערי זה עדיין לא נראה ככה. המכשולים רבים והמכשולים קשים. מילות מפתח ותגיות, מה הם החסמים בכותרות מבחינתכם? החסמים? נתחיל מההתחלה. מקום ברשת, ממשק מול חכי, סקרים של חכי, סטטוטוריקה, יושב לידי רן מכיר מצוין, לא הייתה תמה עד ממש לא מזמן, היום שיש תמה, מאוד מאוד קשה לקדם תוכניות של רוח, אני בטוח שרן עוד מעט תתייחס גם למכשול האחרון שצץ לגבי תמה 35-1, אני אשמור לו את זה, הירוקים, שבעצם הייתה כתבה בארץ השבוע, מלחמות הירוקים בירוקים. תראה, EDF בכל העולם מקפידה על הסטנדרטים הסביבתיים, הכי, באמת, כמו שאף יזם לא מקפיד. אנחנו לא בונים ולא מפתחים איפה שנראה לנו שזה אפילו טיפה מתנגש בערכי טבע ופוגע בערכים סביבתיים ובקיימות. הכתבה הייתה מגמתית, אני מסכים איתך. לא, דווקא, האמת, אני חושב שהיא הייתה הוגנת, בהתייחס לזה שזה כתב סביבה ושהוא אמור להיות, אגב, שהוא חשוד במגמתיות, כתבה הייתה הוגנת, ושוב, היא הייתה הוגנת לא סתם. כי אני חושב שאנחנו נדרשים פה להרבה מעבר לכל מדינה אחרת ש-EDF פועלת בה. אנחנו עושים את כל מה שמבקשים מאיתנו, גם אם זה עולה לנו יותר כסף, גם אם זה עולה לנו בעיכוב של הפרויקטים, ועדיין לצערי זה נראה כאילו הרצון לשיתוף פעולה או השיתוף פעולה בפועל הוא בינתיים חד צדדי, אנחנו קיבלנו תזכירי השפעה על הסביבה סופר נוקשים, אנחנו עומדים בכולם, הצבנו צפרים, אנחנו רוכשים טכנולוגיות, באמת שאנחנו עושים הכל ולצערי זה נראה שאנחנו לבד שם. אתה בלילה לבד מסתכל ברדארים שהצבתם? תספר קצת על ההשקעות שלכם ברדארים. בואו בינתיים לא נדבר על הרדארים, אפשר לדבר על הצפרים שלנו שפרוסים בכל הנקודות ולצערי לא זוכים לשיתוף פעולה וזה ממש האנדרסטייטמנט שאני יכול להגיד בעניין הזה מצד החברים שלהם למקצוע שחושבים קצת שונה מהם
שחלקם נתמכים על ידי גופים כאלו ואחרים. ואם ככה נסגור את עניין העיכובים והקשיים, אז גם ברישוי יש עיכובים ויש קשיים. חברתי תוכל בטח לספר על זה שהם מחכים לרישיונות כבר לדעתי אותו שנה. אנחנו מחכים לרישיונות בחלק מהפרויקטים כבר 7-8 חודשים. איפה שלא תראה תפגע. התחום קשה. תחום מאוד מאוד קשה. לא סתם יש פה רק שני יזמים על הבמה. אין ספק שזה תחום לבעלי שאר רוח, מה שנקרא. דוקטור נועם לידר, אולי תגיב קצת על נושא הצפ... לגבי מה שנדב אמר בהקשר הזה, בבקשה. טוב, קודם כל תודה על ההזמנה. חווים ציפורים. אז אני שמח לשמוע. תראו, יש לזה, לסיפור הזה הרבה חבלי לידה, הרבה אי ודאות. אני מניח שגם היה גם בכמה שנים האחרונות גם איזשהו חוסר תקשורת ואיזשהו עינות מיותרת, תזכיר את זה איתן בהתחלה, איזושהי הרגשה. אנחנו נפגשנו ביוזמה של מינהל התכנון באמצע דצמבר. קצת מיקרופון יותר קרוב, לא שומעים אותך? אנחנו נפגשנו ביחסות מינהל התכנון באמצע דצמבר כדי כל הגופים הירוקים, התכנוניים, היזמים, כדי לשים את הכל על השולחן, כי הבנו שיש כאן בעצם איזשהו בלגן. הבלגן הזה לא טוב. והסיבה היא, אגב, מאוד פשוטה. אני לא חושב שאני, כאדם פרטי, יש סיבה להתנגד לזה שישראל הולכת להפחיד את כמות הפליטות פחמן. זה דבר ראוי. זה מסתכל עכשיו בראשי על שתי הבנות שלי, ואיזה עתיד להם יהיה, ובוודאי שכולנו באותו סירה. אגב, זה לא רק אני אישית, זאת עמדה, המדיניות של רשות הטבע והגנים, שהיא הגוף המייעץ המקצועי בתחום של מגוון ביולוגי למשרד להגנת הסביבה. זה גרינבוש, השאלה איפה הפתרון, איפה הממשק? רגע, רגע, עכשיו, האפשרויות הן כאלה, או שאנחנו באים ואומרים, הנושא של החלפת השימוש בדלק פחמי הוא גובר על הכל, ואז אנחנו באים ואומרים, עזבו אתכם מכל התהליכים הבירוקרטיים, בואו נסיף את המספרים, אני מיותר, אני ארד מהבמה, יקבלו החלטה עקרונית, עושים כך וכך טורבינות. זה החלטה של מדינה. מצד שני, אפשר גם להגיד, גם באופן גורף, גם לא עושים. כנראה שאנחנו לא שם ולא שם. אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו עם היזמים צריכים למצוא פתרון. באותו שולחן עגול נוצרו שני צוותים שהתפקיד שלהם היה, לא, אל תגידו, אין יותר, לא יהיה. עכשיו שואלים, איך יהיה? אני קצת מתחבר למצגת של גיל כאן, כי יכלתי להחליף כאן את כל הדברים שהם מסווגים במצגת שלו, בערכי טבע, והיינו מגיעים בעצם לאותו עניין. צריכים לעשות תהליך שהוא נכון והוא שקוף והוא מאפשר. הוא מאפשר איפה שצריך, תוך כדי הבנה שיש כאן בעיה. כל אחד מאותם אנרגיות ירוקות שאנחנו מחפשים כתחליפים, יש להם איזשהו אלמנט שהוא אינו ירוק. פאנלים סולאריים גוזלים שטח, אוקיי? שטח יש משמעות. טורבינות, אנחנו מדברים כרגע על פגיעה בבעלי כנף. לא ניתן להתעלם מזה. העולם לא מתעלם מזה, ויש כאן בעיה. אנחנו נפגשנו עם קולגות שאנחנו בהסכמים בינלאומיים שאנחנו חתומים עליהם, על שמירה, על מינים נודדים, בעולם, נפגשנו איתם לפני שבועיים כאן בארץ, ולא רק שגם באירופה הם מודאגים מההתקדמות אצלם של הטורבינות, הם גם מודאגים מאוד ומסתכלים שבע זוגות עיניים על מה שקורה בישראל. אנחנו בעוד שבועיים אני הולך להיפגש עם אנשי הטלפים של אירופה, ואותו סיפור. כלומר, יש בעיה, אי אפשר להכחיש את זה. לכן, תחילת המדיון שלנו באה ואומרת, לא נכון לפתור בעיה סביבתית אחת על ידי יצירת בעיה סביבתית אחרת. זה לא אומר שאין טורבינות. בעקבות אותו שולחן עגול, הקימו שני צוותים. צוות אחד שנועד לראות איך עושים סקרים, איך מאתרים שטחים שהם גו ושטחים שהם נון-גו. צוות שני היה אמור לבדוק איזה טכנולוגיות יש. מצוין, הצוות של הטכנולוגיות, ישבנו בצוות, שגם אתה היית, עשינו שיחות ועידה עם 4-5 חברות בחול, שיש להם מתקנים שהם כרגע רק בשלב הניסוי. של רדאר מתוחכם, שלא רק שהוא יודע לאתר איזושהי כניסה, איזושהי חזית כניסה של עופות, הוא יודע לתרגם את זה להסתברות שזה יפקע בטורבינות, ויודע גם להשביט את הטורבינות. חברים, שזה יהיה מוצר מסחרי, אז זה בדיוק אותם טכנולוגיות שאני לא יודע מה הצבא מפתח, אבל זה בדיוק אותה טכנולוגיה שכנראה תוריד את המפלס של הבעיה בצורה הרבה יותר נמוכה. כרגע בטכנולוגיה הקיימת של הטורבינות, שיש רוטור של כמה, של 150 מטר מסתובב, יש כאן בעיה, אי אפשר להתעלם ממנה. ולכן, התהליך הוא מאוד פשוט, ואנחנו הצגנו את זה למינהל התכנון. תהליך הבחינה הוא יהיה מורכב בשלושה שלבים. שלב שלפני התהליך תכנון, אנחנו נציג מפה, אנחנו עובדים עליה עכשיו, מפת רגישויות, שהיזם אמור בעצם להסתכל על המפה הזו ולהגיד, אני רוצה להיכנס לסיפור הזה או לא. המפה תציג
שלושה קידודי צבע, הסתברות ראשונית נמוכה, הסתברות בינונית, הסתברות גבוהה. אתה תדע בתור יזם ותחצה את ההחלטה שלך. אם זה הסתברות נמוכה, תיכנס, תתחיל. אני מניח שיש כאן השקעה לא פשוטה, לא מזלזל בחס וחלילה, לא מזלזל כאן, ואף אחד מהיזמים שלוקח כנראה ריסק מאוד גדול על העבודה שלו. אבל הוא יקבל מידע לפני כן. הרצה אותו יזם, נכנס למסלול התכנוני, נפגש עם מנהל התכנון, יהיה כאן תהליך סדור עם ערכי סף, עם מודל שיקבע מה ההסתברות שהמתקן שלך במקום הספציפי הזה, בקונפיגורציה של הטורבינות, מה ההסתברות שהוא אכן יעבור את הסף שאנחנו נקבע. אגב, זה סף שמבוסס בצורה מאוד פשוטה. אנחנו סקרנו בסדר גודל של 150 חוות טורבינות, ואנחנו יודעים היום כמה ציפורים נפגעות בממוצע לטורבינה. כל אדם שמאמין בחוק הממוצעים מבין שמהנתונים האלה אפשר לחלץ איזשהו ערך מינימום. אנחנו באים ואומרים, אוקיי, אז אם זה מה שקורה סטטיסטית, אז זה כנראה יהיה ערך סף. כל מה שמתחתיו מצוין, כל מה שמתחתיו... סליחה רגע, אני קוטע אותך, אם אני אסכם את דבריך, אתה אומר, הפתרון נמצא בטכנולוגיה. רגע, אז אני אתן לך את הסיכום. שלב ראשון, צריך לעשות תהליך סדור, שקוף ונכון מול היזמים. החוסר ודאות הזאת לא טובה לנו, בדיוק כמו שלא טובה לכם. אסור שהדבר הזה יקרה, ואם זה קרה בעבר, אין לי אלא להצטער על זה. אבל אני מסתכל קדימה. אז יש שלב ראשון של מיפוי ראשוני, שלב סדור במוסדות התכנון, ושלב שלישי, שהוא חשוב להבין. אם אנחנו מדברים על מתקן בעל פוטנציאל זיהום, במקרה הזה קטילה של עופות, והוא משמעותי, המתקן הזה נצטרך להתייחס אליו כמו מתקן של, לדוגמה, מטפל בשפיכות של, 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 דברים, של פליטות לים. יהיה היתר על סמך כמות מסוימת, בתקווה שאותו יזם לעולם לא יחרוג מהיתר. זה בדיוק הדברים שאנחנו עובדים עליהם. אנחנו עושים את זה לשולחן בקרוב, כפי שהבטחנו תוך 3 חודשים למנהל התכנון, ויש לנו את זה. ואני חושב שהתהליך הזה הוא הכי נכון, הוא הכי פייר, והוא מתחשב בכל הצדדים שיש כאן, לפחות בסיפור של פגיעה בבעלי כנף. יש אגב גם עוד דברים. הזכיר גיל את הנושא של חיל האוויר. מה לגבי הנושא של כבאות של טייסת הכיבוי? אני מזכיר לכם שאנחנו כאן במצבים קצת די מטורפים, שריפות. איך יחבו שריפות בשטחים פתוחים? לדוגמה, השריפה הגדולה שהייתה בקרמל, שלצערי נוכחתי בה פיזית באותו מקום, וראיתי את ההשלכות האנושיות שלה. יש כאן עוד דברים. אני כרגע רק אמרתי לכם בבעלי כנף. כשזה באתי, אני מקווה שתהיה הסבר נכון, והוא הסבר שאין ברירה, צריכים לשבת, להתפשר, להיות שקופים אחד לשני, ליצור תהליך מאחל מאוד שכל הפרויקטים שניתן לאשר, אכן יאושרו. גם אני צרכן של, גם אני רוצה צרכן של חשמל נקי. תודה. אוקיי, תודה רבה לך. אני, מכאן, אני מחסם לחסם. אני קופץ לך רן, לדבר קצת על תמ"א 35-1, מקווים שגם לא יהיה תמ"א 35-2, בואו נתחיל בתמ"א 35-1. צהריים טובים. ראשית, הערה גם לנושא של מערכת הביטחון וגם לנושא של כל התהליך של הבחינה של בעלי כנף. אני חושב שאין ספק שזה היו שני נושאים שנתפסים כחסמים אולי העיקריים בקידום של תוכניות לטורבינות רוח. אבל נעשו צעדים מאוד משמעותיים, ואנחנו עם הפנים קדימה, אם זה מערכת הביטחון, שהיום שומעים ממנה קולות שלא שמענו מהם בעבר, ואני מאמין שבתקופה הקרובה כבר גם התשובות שלהם יהיו יותר מהירות ויותר קונקרטיות, ואין ספק שחל שם שינוי בהתייחסות. ואם זה בכל העבודה שנועם תיאר אותה בראשי פרקים, שנעשית במסגרת גם הצוות הבין-משרדי, כל מטרתו היא להבהיר ולפתור חסמים. אגב, גם נושא של כיבוי אש, גם נושאים נוספים שואלים של רעש בתדר נמוך, מה שנקרא רעש לבן, גם נושא של מרחק מקווי הולכה ודברים נוספים שלא בהכרח כולם יש להם מאפיינים או צריכים לקבל ביטוי סטטוטורי, אבל זה כן נושאים שאנחנו רוצים לטפל בהם ולהבהיר אותם, כי כרגע המצב בכל מה שקשור לבחינה אל מול בעלי כנף, המצב הוא שרוב היזמים נמצאים בשלב של עריכת סקר בעלי כנף, כאשר לא ברור גם לאורחי הסקרים בדיוק איך יבחנו את הסקר, מה היו אמות המידה שלפיו ישפטו את ה... או יבחנו את הממצאים של הסקר הזה, מה יהיה קביל ומה לא יהיה קביל, ואנחנו בשיתוף פעולה מלא עם רט"ג, עם הגופים הנוספים, מקווה שנגיע לאיזשהו תוצר שיהיה גם שקוף לשני הצדדים. אפשר יהיה לשים אותו על השולחן ויהיה ברור מה מקבל ציון עובר ומה לא מקבל ציון עובר. לגבי שאלתך לגבי תמ"א 35-1, ומעשה האופן שבו אולי זה תפס את היזמות של טורבינות רוח באיזושהי הפתעה,
למעשה תמ"א 35 המקורית, מאושרת בשנת 2005, סימנה מכלולי נוף, אחד מהסימונים בתסריט שלה, שקובעים רשימה של תכליות של שימושים מותרים, רשימה סגורה, כאשר היא הותירה בהם רק קווי תשתית ולא מתקני תשתית. פועל יוצא מזה שלא ניתן לקדם בתוכניות שהן לא במדרג של תוכניות מתאר ארציות, לא ניתן לקדם תוכניות בתחומי מכלולי נוף לטורבינות רוח. המהלך של המעקב ועדכון של תמ"א 35 נמשך שנים לא מעטות, אבל בסופו של דבר ההצעה, הפרסום של זה, כפי שהיה ב-2014, של שינוי אחד לתמ"א 35, לא שינה את ההוראות של מכלולי נוף, אך הוסיף שטחים נוספים. זאת אומרת, סימון של אזורים נוספים שסומנו כמכלולי נוף. גם בדיונים שנערכו ממש החודש ובחודש הקודם, בוועדת משנה של המועצה הארצית ובמועצה הארצית, בדיונים לסיכום בעצם של כל המהלך של עדכון התמ"א, לא שינו את ההוראות, או כמעט ולא שינו את ההוראות של התכליות המותרות במכלולי נוף. הם שינו, נוסיפו לקווי תשתית גם מתקני תשתית מקומיים, על פי ההגדרה ברור שזה לא כולל טורבינות רוח, ומאחר וידענו שיש תוכניות שמקודמות במכלולי נוף, וחלקם גם מקודמות בוועדה המחוזית, שלא יכולה לגבור על ההוראות, אז פעלנו בכל זאת להוספה של סעיף שיאפשר באיזשהם תנאים מסוימים קידום של טורבינות רוח גם במכלולי נוף. אגב, ומה ההשפעה שלכם על מחוז צפון, של ועדה לתכנון ובנייה? נראה לי שהם קצת נרדמו בשמירה, זה כמה שנים טובות. פרויקט כמו גלבוע, אנחנו מדברים על 8 שנים, אז אני מעריך שהילד שלי יהיה בבר מצווה, אם הוא היום בן 5, אנחנו נשב פה בכנס ה-15 של תשתיות, ועוד 7 שנים, ונדבר על, עוד פעם על החסמים. השאלה, איפה ההשפעה שלכם, אתה נמצא בתפקיד שלך מספר שנים, אתה אמנם בלבל הגבוה, איפה ההשפעה שלכם על מה שקורה בשטח? אני לא מדבר על רשימת החסמים המכובדת שיש לנו מול רשות הטבע והגנים, מול הרבה הרבה גורמים נוספים, ועוד מעט גם מדבר, נביא את עמדת רשות החשמל. איפה ההשפעה שלכם שם? דברים לא זזים. ראשית, אין מקום להשוואה בין שתי התוכניות שהיום רואים אותן כפי שקמו ברמת סירין מעלה גלבוע, שאושרו לפני יותר מעשור, לבין המהלך הנוכחי של תוכניות שמקודמות לפי תמ"א 10/12. אנחנו מלווים את התהליך הזה, יש לנו דיאלוג מקצועי שוטף עם הנציגים מלשכת התכנון המחוזית. אני עצמי נכחתי במרבית הדיונים בתוכניות של טורבינות רוח במחוז, הנציג שלהם שותף בדיונים של הצוות הבין משרדי. אני מקווה שהשיתוף פעולה הזה וההכוונה שאנחנו מנסים לתת דרך הפעילות בצוות תעזור גם לוועדה המחוזית כשימחו בפניה תוכניות לדיונים להפקדה. זאת אומרת, אנחנו עברנו שלב, נכון שהוא לא פשוט, והייתה גם, היו לא מעט טענות מצד היזמים בעצם על השלב של הנחיות לתזכיר, הנחיות לסקרי בעלי כנף, אבל גם אני חושב שמצד שני, אל מול חששות מקצועיים אמיתיים מצד הצפרים, מצד האקולוגים, לא היו מספיק כלים בידי הוועדה המחוזית בשביל לבוא ולקבל החלטה שהיא אולי הייתה נתפסת כמקלה באיזושהי צורה בשלב הנוכחי. אני מקווה שעם העבודה המקצועית שנעשית עכשיו, נוכל לתת גם ההחלטות האלה או הקריאת כיוון של המדיניות הזאת, תוכל לעזור גם לוועדה לקבל החלטות יותר בקלות. אביטל, אני שואל את השאלה הזו אחרת. כמה מתסכל התפקיד שלכם? כאילו לבוא וכל הזמן ברמות של ניירת, וכל קלסר שאתה מגיש, אומרים לך, לך תביא עוד קלסר. תסקרי קצת את השנתיים-שלוש האחרונות בתחום הרוח, מבחינתך ברמה האישית, מקום של מנהלת רגולציה ב-NLIT. הכי חשוב לבוא בבוקר בשמחה. אבל אחרי זה... הנושא של פיתוח של תחנות רוח הוא כבד וארוך. אנחנו, יש לנו היום תוכנית מאושרת בעמק הבכה, זו התוכנית המאושרת המתקדמת ביותר של חוות רוח בישראל. היא מקודמת 8 שנים, 8 שנים, מ-2008 אני חושבת. הרבה לפניי. התחילו בזה יזמים אחרים, והתוכניות מתגלגלות, וזה לא רק המקרה שלנו, זה מקרה של הרבה תוכניות. אז כשאומר, יושב פה נועם על הבמה ואומר, אנחנו מכינים היום מפה, ויבוא היזם ויחליט
אם לשים את החווה שלו בתוך אזור שהוא אדום, כחול או ירוק, אם הבנתי את הצבעים, זה מעט מאוחר. זאת אומרת, יש להתייחס לתוכניות שמקודמות בשטח. מקודמות היום אנחנו עשינו עבודה, כי אנחנו חושבים, אנחנו מסתכלים על היעדים שהציבה הממשלה לאנרגיה מתחדשת. ואנחנו רואים פה שיש רצון, ומברכים על כך, רצון למימוש, לדיפלוימנט מאוד גדול של אנרגיה מתחדשת במדינת ישראל. כשמסתכלים על, רצון כזה, למימוש של כל כך הרבה ג'יגוואטים, צריך להסתכל על תמהיל של רוח ושמש בתוך הדבר הזה. כי זה נכון שאולי מבחינת ציפורים נכון יותר השמש, אבל מבחינות אחרות, אם מסתכלים על גיבוי ועל עלויות למשק בסביבת התעריפים שירחיבה לאחוני, שהיא סביבת תעריפים נמוכה, אז העלות למשק היא נוצרת בעצם מהגיבוי שצריך לתת לאנרגיה המתחדשת הזו. ורוח ושמש משלימים אחד את השני בפרופיל ייצור, בשעות, הם חוסכים עלויות למשק של גיבוי. כל מימוש של רוח יחסוך, יוזיל את המימוש של השמש. ולכן הדברים האלה משלימים אחד את השני, ואנחנו נמצאים בסביבה שבה השמש כבר ממומשת ברמה גדולה, ומדברים על מימוש מאוד מאוד גדול בעתיד, וחייבים לשים את הרוח כמשלים לדבר הזה. מבחינת הפוטנציאל במדינת ישראל, אנחנו, כשבדקנו את הנושא הזה של תמיל, ראינו שיש 1,500 מגה של רוח, של פרויקטים באנרגיית רוח, 1,500, שמקודמים היום במדינת ישראל ברמות כאלה או אחרות. 1,000 ממש בוועדות תכנון, ועוד 500 סקרי תכנון, פחות או יותר. ותן לי לנחש שכשאנחנו נשים את כולם על מפה ונפנה ונסתכל על המפה שיציגו רשות הטבע והגנים, ההתנגשות תהיה מאוד גדולה. זאת אומרת, רוח נמצאת באזורים מסוימים, יכולת המימוש שלה נמצאת באזורים מסוימים. אני שמחה לשמוע את מה שאומר נועם, שיש איזשהו רצון קדמות. לבחינה פרטנית. נכון, כי עד היום ההתנגדות הייתה התנגדות קטגורית. לא רוח, לא בישראל. או לפחות כך אנחנו הבנו את העמדה. במסמך רשמי, הנה, בבקשה. כן, כן. אז אני שמחה לשמוע, זו פעם ראשונה שאנחנו לפחות שומעים כזה דבר, זה משמח שתהיה התייחסות פרטנית. צריך לא לשכוח שבתוך ההסתכלות הזו שלנו כמדינה צריך להיות מקום לרוח באחוזים נכבדים מתוך התמהיל של האנרגיה המתחדשת, כי אנרגיה מתחדשת הולכת לתפוס פה 17% מהצריכה, זה הספקים גדולים. בעזרת השם ובעזרתכם. נכון, ולוקח לנו 8 שנים, אז היעדים של 2030 הם לא כאלה רחוקים כמו שזה נראה, כמו שכבר אמרו פה היום בבוקר על הבמה. 2020, 2030. אנחנו אופטימיים, 2020. אבל חוני, באמת, אפרופו תעריפים, אני במאמר מוסגר יודע שהנושא נמצא בבגץ וכו, אז לכן אני ארשה לך, כרגלך בקודש, להימנע מרוב מה שאתה רוצה להגיב, אבל תגיב בעת הסביבה התעריפית. טוב, אז זה באמת הנושא נמצא בבגץ. ואשר על כן... נשא פה דוד, סוחוי, כמה שנים אתה בתחום, דוד? 5. לא, כמה שנים אתה חוקר את תחום הרוח בישראל? 5. אז אתה צעיר. יש פה... אז אני אגיד ממש באופן כללי, ואחר כך אני רוצה טיפה להתייחס לכמה דברים שנאמרו פה. קודם כל, אנחנו באמת עברנו מהלך ארוך של עדכון התעריף, שכלל שימועים ושימועים משלימים והערכות לשימועים ובגצים ועדיין נמצא בבגץ. אין עלות רגולציה בתוך התעריף? מישהו צריך לשלם להם מזכורות. יש מובן שיש עלות יזמות שמגולמת בתוך התעריף, אני יכול גם להראות לך איפה אם תרצה. אני חושב שבסך הכל כשמסתכלים על הדברים במבחן מקרו אפשר לקרוא לזה, אני חושב שהתעריף הוא תעריף, הוא תעריף טוב, הוא תעריף שמאפשר כדאיות כלכלית. לפני מספר שנים היינו עם מעט מאוד רישיונות בתחום הרוח. היום אנחנו נמצאים עם סדר גודל של 500 מגוואט רישיונות וסך הכל 800 מגוואט של פרויקטים מקודמים. אני חושב שזה מדבר בעד עצמו. אני חושב ש... כן, אז הם ממשיכים לבקש בקשות לראשון ופרויקטים חדשים מתקדמים. אבל
בהשוואה עולמית אגב. אתה מכיר את הסיפור של היהודי עם החמור? רק. אתה מכיר את הסיפור? כן, אני מכיר את כל הסיפורים ושמעתי את כל הבדיחות והייתי פה גם בשנה שעברה, והאמן לי שאני לא רוצה לעשות שידור חוזר, אז תרשה לי בבקשה רק לסיים את הדברים. אני חושב שבכל מיני מבחנים, גם בהשוואה העולמית וכולי, בסך הכל הנושא הזה הוא נושא שלא יהווה חסם להקמה של פרויקטי רוח. מה שאני רוצה רק להגיד, וזה באמת ברמה כללית יותר, יש, אני חושב שיש הסתכלות אחרת על אנרגיית רוח בראיית פיתוח עתידי כיום מאשר הייתה אצל גורמים מסוימים בממשלה לפני כמה שנים. היה, כולכם יודעים, שהייתה הצעת מחליטים שדיברה על הסטת 300 מגוואט ממכסת הרוח בזמנו לפיווי. היה לא, מ-800 ל-500. זאת הייתה הצעה המקורית, בסדר? 2013, יפה, הנה, זוכרים פה את ההיסטוריה, לא רק אני. אגב, אנחנו חשבנו שזה... ההיסטוריה נכתבה בדם. אנחנו חשבנו, אגב, שזה רעיון לא מוצלח, והתנגדנו לו, ואני שמח שבסופו של דבר המכסה על 730 מגוואט עם הסתה מינימלית, והיום, גם על זה אני שמח, יש כוונה להגדיל אותה, לא סתם להגדיל, להכפיל אותה. דובר פה על 1,500 מגוואט של פוטנציאל, הכפלה של 740 מגוואט מביאה אותנו באמת לאזור הזה של פוטנציאל, ואני חושב שהדבר הזה הוא מבורך. הוא מבורך, חשוב מאוד שמדינת ישראל תמצא את משאבי האנרגיה המתחדשת שלה, שאינם שמש, כי לשמש החסם הוא גדול מאוד, וצריך למצות את הדברים האחרים. ועוד מילה אחת אחרונה, בסך הכל כשאני מסתכל פה על כל הגורמים שמטפלים בנושא, בין אם זה מערכת הביטחון, בין אם זה הגורמים הירוקים, אני יכול להגיד ברמת רשות החשמל ומנהל החשמל, שהיום הם גוף אחד, חיבורים של מתקנים של עשרות מגוואטים למתח הגבוה במקום למתח העליון, הוא נושא שמעורר לא מעט כאבי בטן אצל גורמים שאמונים על הבטחת איכות החשמל ובטיחות הספקה וכו' וכו', והדבר הזה יקרה, והדבר הזה קורה. אוקיי? מתקנים של 40 מגוואט יחוברו בחיבורים שונים למתח הגבוה במקום למתח העליון. אז אני חושב שבסך הכל כל הממשלה וכל הגורמים, כל הרגולטורים מדברים בשפה אחרת, אפשר לראות את זה בכל המישורים, אני יכול להגיד שאני אופטימי. יש משב רוח מרענן. יש משב רוח מרענן. אין ספק, אבל אומנם הכפלתם את המכסה, כמה מתוכה מומשה? מה? הכפלתם את המכסה שזה נהדר, אבל כמה מתוך זה מומש? יש, כמו שאמרתי, 500 מגוואט של רישיונות ו-800 מגוואט בסך הכל של פרויקטים בתהליך. והשאלה כמה מהם יגיע לקו הסיום, תלוי בשאלה כמה מהם יאושרו על ידי... סתם כדי לסבר את אוזן הקהל, נדב, רשימת הגופים שאתם צריכים להתמודד מולם מלמטה ולמעלה, אנחנו מדברים על יותר מ-10 גופים, נכון? משהו כזה? אז אולי אתה תאשר, אבל השני יחסום. נשמע... אתה יודע, לא אנחנו, אני מנסה לתת כבוד לגופים אחרים ולהאמין, ואני באמת מאמין ששיקול הדעת שלהם, הם מפעילים שיקול דעת בראייה פוזיטיבית, חיובית, מתוך רצון לקדם את עולם הרוח, ואם הם ייפסלו פרויקטים או חלקים מפרויקטים, הדבר הזה יהיה מתוך שיקולים שהם שיקולים מהותיים, ואתה יודע, אנחנו נמצאים פה, מדברים פה על סביבה ועל אנרגיה ירוקה, גם ערכי טבע, הם סביבה, כן? לא רק אנרגיה מתחדשת. מאז שיוצאת את המכסה, לאיתן נהיה כבר זקן לבן, תשים לב. כאילו, ולא ראינו טורבינה אחת. בגץ, תמשיך לחכות. אני איבדתי את השיער בכלל, אגב. מאז 2012, אז אני לא יודע, אני לא חושב שאפשר לעשות אחרות. לסיכום הדיון הזה, אתם רוצים להגיב? מישהו רוצה להגיב לחוני? ויטל? רן? כן, אני חושב... המבחן הגדול של הטורבינות רוח זה בעצם שתי החברות שקמו עכשיו ברמת סירים ועלי גלבוע. עכשיו גם העובדה שבא קודם נציג של מערכת הביטחון ויכולה להגיד שיש להם תשובות, זה גם קשור בזה. ואותו דבר נכון גם לגבי הניטור שיערך שם. ואם באמת יהיו חלילה פגיעות בבעלי כנף מצד אחד, או כמו שאני מקווה, התוצאות הניטור יהיו שהפגיעות הן מעטות, זה בוודאי ישפיע מאוד על הקידום, ואני חושב שאם משווים לתחום הסולארי, ואני עם הנקודת מבט שלי,
שליוויתי גם את התהליך של הכנת התמ"א ב-2010 וגם את העדכון שאושר ממש לפני שבוע, שבועיים. ברגע שיש מתקנים והם קיימים בשטח, הרמת ה... ואנשים מבינים מה זה, רמת ההתנגדות שלהם או החששות שלהם ירדה מאוד, וכל התהליך של עדכון של תמ"א 10-10 היה לובה בהרבה הרבה הרבה פחות התנגדות מהתהליך המקורי. ואני מאמין שככה יקרה גם עם הרוח. אני רק לסיום, לסיכום הדיון המרתק הזה, אני רוצה שנדב ואביטל יעשו איזשהו משחק כמו דיינו, שיש לנו גדה של פסח. מספר הגופים, לסבר את אוזניכם, שאיש שמחזיק פלופלו בידו, חלום של רוח, צריך להתמודד איתם, בבקשה, שמות הגופים. נו, חבר, תתחיל ראשון. אני אתן לאביטל, שיש לה כבר תוכנית מאושרת, שהם קצת יותר מנוסים מאיתנו, רק משהו קטן לפני. נו. לעניין הבגץ אני לא אגיב, כי שוב זה בבגץ, אבל יש הרבה מה לומר. לעניין המימוש של המכסה, אמר פה רן, יש את סירין וגלבוע, אז 14 מגוואט מתוך 730. הוכפלה המכסה. 21, סליחה. 21 מתוך 700, אז 21 מתוך 1,500. לא חושב שיש, חוץ מהתוצאה הסופית שיש פרויקט רוח, אני לא חושב שיש מה להתגאות בפרויקט שלקח מספר דו ספרתי של שנים לקדם אותו, שהיו צריכים לפתוח קו ייצור מחדש של טורבינות ישנות ולהביא אותן לארץ. יש הרבה דברים, התוצאה הסופית היא טובה, אבל יש שם, אם כשיורדים לפרטים זה לא נראה כל כך טוב. אני לא יודע, אתם יזמים, אסור לכם להרוויח. כן, זה מסוכן. על אף מספר הגופים הארוך שאתה רוצה שנמנה אותו. אני מאוד אשמח לשיר דיינו ביחד עם זה בהגדה של פסח. לא, אני דווקא רוצה לומר שעל אף, תשמע. יש התקדמות. לדבר עם הרבה גופים זה העבודה שלנו. אנחנו קמים בבוקר, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות. שיעסיקו אתכם, אנחנו רוצים. יכול להיות שיש לעשות בעיות. אנחנו רוצים שידברו איתנו גם. זה חלק מהעניין. אנחנו שמחים לראות כשיש בחינה פרטנית, פרויקט של טורבינות הוא פרויקט, שבסך הכל הטורבינות הן נורא מפוזרות בשטח. אנחנו צריכים שלא יסתכלו על הדברים כמכלול אחד, שידברו איתנו נקודה, נקודה, יבינו את הבעיה בנקודה, צהל, התחילו להסתכל על הדברים בצורה הזאת. אנחנו היינו רוצים לראות גם גופים אחרים שעושים את זה. זה נכון גם לרשת הוצאת החשמל, זה נכון להרבה הרבה דברים. זה פרויקט שהוא מאוד פרוס, וצריך להסתכל עליו כעל הרבה יחידות בשטח, לבחון אותם עניינית אחת אחת, ואם יש מקום שאין מקום, שאין יכולת לעשות את זה מסיבה כזו או אחרת או משילוב של סיבות, זה נכון, זה לא נגמר רק בגלל הגופים, יש בעיות של בעלות על הקרקע, ויש עוד את רמי שלא נמצאים פה, יש עוד גופים רבים וטובים שיש להם מה להגיד, ולכן... בלי נרה. כן. ולכן הבחינה צריכה להיות פרטנית וצריכה לעשות עניינית, וברגע שהדבר הזה יקרה, אנחנו מאוד אופטימיים, אנחנו חושבים שיש מקום לרוח בישראל, ולא מעט. דבר שני, משרד הביטחון הבין את העניין, יש לנו פה את דוקטור נועם לידר שאמר שעוד רבעון יהיה על שולחן היזמים, מפת רגישויות בנושא של עופות, זאת אומרת שיש מקום לממשק. אני רוצה לסיים בספר תהילים, שאומר, רוח אפנו, משיח השם. זה בערך מה שקורה בענף הרוח. תודה רבה.